שלום, שמי עדי צור מדליק, אני מלמדת בעירוני A בחיפה ספרות, והיום אנחנו נדבר על השיר בלה בליסימה של להקת הדג נחש. בהתחלה נערוך היכרות ראשונית עם הלהקה, אחר כך אנחנו נבין מה השיר אומר לנו, ונבין למה השיר מתכוון. דרך לימוד של מאפייני שיר מחאה, איך מזהים שיר מחאה, ואחר כך נזהה את המחאה בשיר בלה בליסימה, ואני אתן לכם בסוף חומר למחשבה. בואו נתחיל. היכרות ראשונית עם להקת הדג נחש. הדג נחש זה בעצם סיכול של המונח נהג חדש. הם פועלים ברצף מזה 23 שנה. הם שייכים לדור חלוצי הראפ, מובילי הפאנק ומייסדי תרבות ההיפ-הופ והגרוב בישראל. הלהקה בעצם פילסה את הדרך שלה מהשוליים למיינסטרים, דרך ליטי על. השירים שלה צרובים בפסקול הישראלי, לא מוותר, אף אחד, שירת הסטיקר, הנה אני בא, זמן להתעורר. ובעצם מה שחשוב מאוד לדעת שבסיס הלהקה הוא ירושלים. הלוקל פטריוטיות שלהם היא טבועה עמוק עמוק במאפיינים של הלהקה, החל מהלוגו שלהם, שהוא באמת גם בצבע של ביתר ירושלים, וכלה בפרספקטיבה של השירים. שאנן סטריט, הסולן והיוצר, ניסח את זה באופן מילולי פנומנלי בריאיון שהוא התראיין לזמן ירושלים. והוא אומר ככה, זה כאילו אני מכיר חמולות שלמות, אני רואה בן אדם ויודע מאיזה עץ משפחתי הוא. יש הרבה קבצנים בצומת שאני יודע מה הם עושים עם הכסף. יש אחד שקונה חשגד, ואחת שקונה דגי נוי. אני מכיר את העיר הזאת מעבר למה שנמצא על פני השטח. כמו שבית זה לפעמים דבר מרגיז, אז גם אם העיר הזאת לפעמים מרגישה כדבר מרגיז, זה מקום מנחם בשבילי. אני כנראה ירושלמי. חברי הלהקה פעילים במגוון תחומים בתרבות הישראלית, למשל שאנן סטריט, הסולן, הוא כותב תסריטים, הוא מלחין פסקול הצגות לסדרות, דוקומנטריסט, הוא פעיל חברתית, למי שמכיר את פסטיבל בשקל, עסקית, היום זה קזינו דה פריז, יאיה כהן, אהרונוב, הבסיסט, הוא כתב פסקול קולנועי, הוציא שני אלבומים, זכה בפרס אקום על ילדי בית העץ, הספרים, ההצגות, והוא עומד מאחורי ליטי ענק ישראלים. דודוש קלמז, הקלידן, הוא מלחין פסקול לסרטים וסדרות, הוא מפיק, הוא מאבד ומנהל מוזיקלית תוכניות פופולריות מאוד, בדרך כלל עם גל תורן ומרטדס בן, גיא נר הסולן, די-ג'יי, ראפר, מפיק מוזיקלי, והוא הוציא שני אלבומים משובחים. הלהקה הוציאה עד היום 10 אלבומים, מתוכם 2 בהופעה חיה. המכנה המשותף לרוב, רוב, רוב השירים של הלהקה זה עיסוק ביקורתי בנרטיב הישראלי דרך מחאה חברתית ופוליטית. אנחנו נתמקד בשיר בלה בליסימה מאלבום השני של הלהקה, לזוז מ-2003. זה בעצם השיר העשירי באלבום שיש בו 13 שירים ואחד מתוך 2 שירים שהוקלט עם ברי סחרוף. בואו נראה מה השיר אומר לנו. בואו נקשיב לשיר קודם. שלא היה לה זמן לחשוב, בלה בליסימה, בלה בליסימה, בלה בליסימה.
הילדים של הרעו לא הפסידו לפגוע. אוקיי, מה שהוא אומר, בואו ניתן קצת רקע. עדנאן אלפנדי בן 21 במחנה הפליטים דהיישה, דקר שני נערים יהודים ליד שוק מחנה יהודה. אחרי האירוע, המון זוהם רדף אחריו ותפס אותו בחניון, נורו יריות, אלפנדי שכב על הקרקע והמון עיקר אותו נמרצות. בלה פרוינד, שעברה במקרה במקום, הסתננה בין האנשים, הגיעה אל אלפנדי וגוננה עליו בגופה. כשהיא גוננה על המחבל, אז אנשים צעקו עליה, אוהבת ערבים, הם בעטו בה, היכו אותה באגרופים, ואחד אפילו חיבה עליה סיגריה. אחרי 27 דקות, הגיעה המשטרה למקום ועצרה את אלפנדי. בואו נשמע את הסיפור מבלה פרוינד עצמה. אנשים קטנים צריכים את הדברים בשביל הריגושים. זאת החולצה שלבשתי בה, שהגנה על הגוף שלי, שלבשתי ביום של הפיגוע. את זיכרון היום ההוא, 12 במאי 1992, היא מתעקשת לשמור ולשמר. זה סיפור של דף אחד בעיתון, ושל חיים שלמים אחר כך. בלה פרוינד, ירושלמית חרדית, אימא לשמונה ילדים, הלכה באותו היום ברחוב יפו במרכז ירושלים לקנות לביתה ספר לימוד. והלכנו לחפש ספר אזרחות וקיבלנו שיעור אזרחות. בלה מבחינה בבחור שנמלט לכיוון שלה והמון כועס רודף אחריו. הוא מגיע 30 סנטימטר ממני, שומט את הסכין. הימים ימי ביגועים, סכינאות מטענים, ובלה מבינה שלפניה מחבל פלסטיני. זה המון שעטף אותה ואותו, ביקש לעצמו בורקן. כשיש סיטואציה של טרור צפופה ולחץ גדול, אין אלוהים במקום. ולקחתי את היד שלי עם חצי פלג מהגוף שלי, הנחתי את היד נמוך אליו, ישנתי אותה על הקיר, ואני... וזהו. אז הם נתנו לי ביתה בעורק הראשי של הרגל. גם היום, 20 שנה אחר כך, בלה לא מתחרטת על ההחלטה שקיבלה אז להציל את חייו של הצעיר הפלסטיני, עדנאן אפנדי. למה? בכדי שאני אוכל ללכת בראש למעלה. שבחר בבוקר לא תהיה כותרת של בירושלים, בכיכר העיר, עשו לינץ'. אנחנו עוברים ברחוב, אנחנו צריכים להסתכל על האומלס, על החלש, על האחר, על השונה. אנחנו צריכים לקחת מנהיגות בשורה התחתונה. חרטה אמרנו אין, אבל בלה מלאה כעס. השבוע יצאה להפגין נגד שחרורו. עדנאן שוחרר במסגרת הצעדים בוני האמון במסע ומתן מול הפלסטינים. המדינה שפטה אותו ל-30 שנה. הוא אחרי 20 שנה, הוא יוצא. בו בזמן שבתי העלמין שלנו
מלאים בקברים של, של נרצחים. יצחק מעוז, ירושלמי, גר לא רחוק מבלה, אותה שכונה. בשנת 2001 איבד את ביתו תהילה בפיגוע שהיה במסעדת אספארו. הזמן לא מרפא. לא, יותר קשה. בלה לא מצאה אז כוחות לבקר אותם בשבעה. 12 שנים עברו והיא עדיין מתחמקת משיחה עם משפחת מעוז על הסיפור שלה, על האובדן שלהם. השבוע יצאנו להפגיש ביניהם. שלום, הרב מעוז, בוקר טוב, בוקר טוב. ברוכים הבאים, בצל קורתי. לא, אני, כשאני רואה אותם, אני מרכינה את ראשי. אני מתביישת, מהתגובה שיכולה לבוא. ומה שהם יגידו, זה יהיה בצדק. לא יודע, יכול להיות שאם אני הייתי במקום, הייתי עושה אותו דבר, איך אני יודע. אז אין מה ל... להתבייש, להוריד את הראש בגלל זה. עשית משהו, עשית משהו, אז מה, אצלנו קורא את התשובה, אז אם את חושבת שזה לא היה בסדר. אני חושבת שזה היה מאוד יהודי. זה מאוד מתאים לי ולך. כי אנחנו מגיעים מספר התורה, אנחנו באים מעשרת הדיברות. זו פעם ראשונה שהשניים משוחחים על מה שאירע ומבינים שהם למעשה שותפים לדעה ומתנגדים לשחרור אסירים פלסטינים. נזכיר שמשלחי המתאבד שרצח את ביתו של יצחק במסעדת ספארו כבר שוחררו לחופשי בעסקת שליט. חשני, גאה במה שעשית? כבוד א', זה כבוד לחיים. זה לא גאווה, זה סיפור קשה, אבל אני חשה מאוד שלמה. אוקיי, אני רוצה להראות לכם עוד קטע קטן אחד עם בלה פרוינד, יחד עם להקת הדג נחש. ‫22 יצאתי שעה מביתה בירושלים, ‫יום רגיל, סטנדרטי, לא מיוחד, ‫כמו כל הימים, פול ילדים ברחובות הייתה. ‫ביתה בורית. ‫באותה שעה ממש מחבל, ‫אין לך פצצות של מטבח מפתחה, ‫שני אבים בפנים, ‫פיגוע מטורף, אכזרי, אכזרי, ‫לאומני. ‫שמעתי על המקרה יומיים אחרי שהוא קרה. ‫כן. ‫ו... כמו שכתוב בשיר, ‫זה נחרט לי בראש, זכרתי את המקרה. ‫לא זכרתי כל כך. את השם בלה פרוינד, רק זכרתי שהייתה מישהי כזאת. חשבתי, כתבתי את השיר בערך 10 שנים אחרי, אולי יותר. חשבתי בכלל שקראו לה בתיה, אז גיליתי שקראו לה בלה. ולא ידעתי אם היא רץ... מה היא תחשוב? אז זה שכותבים עליה שיר, אז לא כתבתי בלה פרוינד בשיר, רק כתבתי בלה בליסימה. כי זה מה שאני חושב, שמעשה יפה. אוקיי. בואו נקרא את השיר ביחד. זה סיפור איתו ראוי ילדים לחנך, זה סיפור איתו ראוי ילדים לחנך, זה סיפור איתו ראוי ילדים לחנך, זה סיפור ראוי. יום שלישי, 12 במאי 1992, יוצאת אישה מביתה בירושלים. יום רגיל, סטנדרטי, לא מיוחד כמו כל הימים, פול ילדים ברחובות, הייתה שביתת מורים. באותה שעה ממש, מחבל נאלח, משליך סכין מטבח את הדקר שני נערים חפים. עוד פיגוע מטורף אכזרי, עוד פיגוע לאומני. הוא פותח במנוסה כי אחריו דולק המון, שתופס אותו כעבור מספר שניות בתוך חניון. עשרות אנשים בועטים בו, הם רוצים לסגור חשבון. אני לא שופט אותם, זה מקרה בלי היגיון. זה מצב פגום, עגום, ארור, לא ברור. אבל אז מגיעה אישה ומשנה את סוף הסיפור. כי על המחבל עם יד נשכבת ומגוננת בגופה. על טרוריסט, אבל גם אדם שבלי גופה היה גופה. אני לא מבין, לא פחדתי מטורף מתחתייך והמון כה קרוב, לא היה קל יותר לקום ולעזוב? ענתה לעיתונאי שלא היה לה זמן לחשוב. בלה בליסימה, בלה בליסימה. המקרה של האישה הזאת נחרט לי בראש. מאיפה הכוח לשכב בלי לזוז, בלי לחשוש? שואל את עצמי, מה הייתי עושה במקומה? לו בדיוק באותה שעה הייתי נקלע לסביבה. ברור לי שלא הייתי בא ובועט,
אבל אם להיות הגון ולומר את האמת, לא נראה לי שהייתי מסוגל לנהוג כמוה. הרבה יותר מתאים לי לקום ולברוח. או מקסימום לנסות למצוא שוטר או משהו, אבל היא שכבה שם עד שכוחותיה תשו. 20 דקות היא חטפה שם ביתות. הילדים שלה ראו ולא הפסיקו לבכות. בלה בליסימה, בלה בליסימה. הגברת לסמל לא הפכה. ושמה נמחק למעשה מהתודעה. אין בול שלה. אולי כי ישראל עוד לא בשלה ולא בשלה, לאמץ לחיקה גיבור שגבורתו לא מלחמתית. גיבור שגבורתו היא לא צמאית. גיבור שגבורתו רק מוסרית. גיבור אישה ועוד חרדית. דעי לך אישה יקרה, שלא שכחתי את סיפור גבורתך לעצמי, הבטחתי, שזה סיפור איתו ראוי ילדים לחנך. זה סיפור איתו ראוי ילדים לחנך. זה סיפור איתו ראוי ילדים לחנך. זה סיפור ראוי. אנחנו נעשה הפסקה עכשיו, ואחר כך אנחנו נדבר על המחאה בשיר בלה בליסימה, ודרך הדיון במחאה נבין מה השיר מתכוון.
אני שמחה שחזרתם. אנחנו מדברים על השיר בלה בליסימה של הדג נחש, ועכשיו אנחנו נתבונן על השיר מתוך פריזמה, מתוך נקודת תצפית של מחאה. אנחנו נבדוק מה מאפיין שיר מחאה, ונראה איך המחאה באה לידי ביטוי בשיר, וככה נבין למה הוא מתכוון. חשוב לציין שהדג נחש בולטים מאוד בנוף המוזיקלי בישראל, כי מוזיקאים ישראלים הם מעטים ליצור ולבצע שירי מחאה. זה המקום לשאול מה זה בכלל שיר מחאה, ולמה בלה בליסימה הוא שיר מחאה. לפי טקסט שנמצא בספר הלימוד לכיתה ט' שורשים וכנפיים, מחאה היא מבע של אי נחת, ביקורת, מחלוקת והתנגדות מצד יחיד או המונים, ביחס לאירוע, פעולה, מצב, תופעה, תהליך, יחס, רעיון ועוד. למשל, מחאת העדה האתיופית בגין אפלייתם. המחאה שואפת לשכנע, לתקן את העוול דרך הפגנה, דרך שילוט, מיצג, מאמרים, יצירה. המחאה יכולה להיות נקודתית על אירוע אחד, או שהיא ממושכת לאורך זמן, מדי כל כמה זמן, ומחאה יכולה להיות מתונה או קיצונית. שירת מחאה זה בעצם מחאה מילולית שיכולה לבוא לידי ביטוי בכתב או בעל פה, באופן סמוי, כלומר להחביא אותה, או באופן גלוי, באופן מאופק או באופן מתפרץ, משתלח, באופן שקט או משתלח. תכני שירת המחאה יכולים להיות מבוססים על תיאור ריאליסטי של המציאות, או על תיאור מוגזם, להגני ואירוני של המציאות, ויכולה להופיע קריאה גלויה או סמויה לשינוי המציאות. בואו נראה מה מתאים לשיר ששמענו עכשיו. קודם כל, בלה בליסימה, המחאה היא בעל פה. היא גם מאוד גלויה, אין לנו פה איזה רמז. היא מאוד מאופקת, היא לא in your face, היא לא ככה בפנים. היא מאוד שקטה והיא מאוד ריאליסטית, כלומר היא לא מגזימה. הדברים מוצגים כמה שיותר קרוב לכפי שהם. הדובר בשיר מייצר מחאה שהיא מתוחכמת, כי הוא לא יורה את המילים, הוא לא משתלח, הוא לא מבקר את המציאות באופן חד צדדי, אלא הוא מראה את המורכבות של המצב. הוא לוקח את המאזינים איתו, ככה שאנחנו נצמדים לנקודת התצפית שלו, ושם גם הוא תומן את הביקורת. כלומר, הוא עושה את זה בצורה מאוד חכמה. הוא מראה את המורכבות והוא לא חד צדדי, וזה מאוד מאוד חשוב בשכנוע של המאזינים. האירוע מתחיל ביום אביבי, שקט, סטנדרטי, המורים שובתים, ולכן יש הרבה ילדים ברחובות. פתאום מופיעה סכין שמפלחת את השלווה, מחבל נאלח, דוקר שני ילדים, חפים מפשע ונמלט. עכשיו, מה שמעניין שהדובר, הוא לא שופט את התגובה של ההמון שרוצה לנקום במחבל הזה. הוא אומר שהמצב מעוות, זה לא הגיוני שמחבל תוקף שני ילדים בסכין מטבח. ולכן הוא אומר, אני לא שופט אותם, זה מקרה בלי היגיון. זה מצב פגום, עגום, ארור, לא ברור. אבל, ואז מופיע מפנה בסיפור, וזה מופיע על דרך הניגוד. אבל, אז מגיעה האישה ומשנה את סוף הסיפור. באותו האופן, הדובר מחליט יחס דו-ערכי למחבל. פעמיים באותו משפט. כי הוא אומר, טרוריסט, אבל גם אדם. שבלי גופה היה גופה. כלומר, הוא פושע, אבל הוא עדיין בן אדם. זה בן אדם, אבל תת אדם. זה מאוד יפה איך שהוא עושה את זה. עכשיו, כדי להבין מה עבר לאותה אישה בראש, הוא לוקח אותנו, פתאום זזים, לדיווח עיתונאי שהיה על המקרה, והעיתונאי שואל אותה, אני לא מבין, לא פחדתי מטורף מתחתייך והמון כה קרוב, לא היה קל יותר לקום ולעזוב? השאלה הזאת מעצימה את הקונפליקט שקיים פה, כי היא גם מציבה את האישה בתווך בין ההמון למחבל המטורף, וגם היא מבליטה את חוסר ההיגיון בבחירה שלה. הרבה יותר הגיוני באמת זה לקום ולעזוב. התשובה שלה ענתה לעיתונאי שלא היה לה זמן לחשוב מופיעה פעמיים, ולא סתם. כי הדובר מתרשם מהבחירה האינסטינקטיבית שלה והוא מסביר למה. קודם כל, מבחינה פיזית ונפשית, מאיפה היה לה כוח פיזי לשכב בלי לזוז, בלי לחשוש? כלומר, איך טכנית היא הייתה יכולה לגונן עם הגוף שלה על מישהו שחזק ממנה פיזית?
וגם נפשית, איך היא לא פחדה? שוכב מתחתי המחבל, ועוד מהצד השני, יש המון שצובה מעליה. ושנית, מבחינת היכולת שלה לקבל את ההחלטה הנכונה בפרק זמן כל כך קצר. תחשבו, זה, אנחנו לא מדברים פה על שניות אפילו. זה חלקיקים. שואל את עצמי מה הייתי עושה במקומה. ובדיוק באותה שעה הייתי נקלע לסביבה. מצד אחד, הוא בטוח שהוא לא היה מצטרף ללינץ', ברור לי שלא הייתי בא ובועט. מצד שני, בשיא הכנות, הוא מודה שאין לו את העצומות הנפש להגן על המחבל. הוא חושב שהוא היה בורח או מחפש שוטר. ושלישית, וזה מאוד מעניין, היא התמידה בבחירה שלה, כלומר, להגן על המחבל, נוכח כל הגורמים שהיו אמורים דווקא לשבור אותה. זה כנגד כל הסיכויים. היא שכבה שם עד שכוחותיה תשו. אמרנו, היה מדובר ב-27 דקות. ההמון היכה אותה במשך 20 דקות. הילדים שלה ראו ולא הפסיקו לבכות. כלומר, היו לנו את כל הגורמים שהיו אמורים לגרום לה להתנתק מהמחבל ולהפסיק להגן עליו. ואחרי שהמאזינים קראו את זה והתמלאו בערכה, איזו אישה גיבורה, הדובר הכשיר את הקרקע למחות על כך שהמעשה שלה נמחק. הוא לא הונצח ולא נצרב בתודעה הלאומית. הגברת לסמל לא הפכה. הוא שמה נמחק למעשה מהתודעה, אין בול שלה. כלומר, ההשערות שלו מדוע לא הונצחה אותה אישה, הן גוף הביקורת, זה הביקורת שלו. אבל ההשערות שלו, למה לא הנציחו אותה הם כאלה? קודם כל, האתוס שלנו בישראל הוא אתוס שהוא מלחמתי וצבאי. הגיבורים שלנו הם גיבורי מלחמה וצבא. הסט של הסמלים הלאומיים שלנו עדיין צעיר, והוא באמת אומר את זה, אולי כי ישראל עוד לא בשלה ולא בשלה. עדיין לא הפנמנו מה זה גבורה מוסרית. ובאמת, מי שלא מעורה בפרטי המקרה בשיר, שהוא לא מכיר את סיפור הרקע ורק פוגש את השיר פעם ראשונה, מגיעה שורת מחץ, זה הפאנצ'ליין של השיר, שבעצם גם מאירה את ההטייה הסטריאוטיפית של החברה שלנו, כי היא אישה, ולא רק שאישה, אישה חרדית. כלומר, לא רק שהאתוס הישראלי לא מקבל גבורה מוסרית, אלא המחאה גם כנגד אתוס סטריאוטיפי, שמעדיף גיבורי צבא, אישה חרדית בכלל לא עוברת את חסמי הכניסה לאתוס של הגבורה בישראל. חשוב לי להגיד לכם משהו, אני יודעת שישר הראש הולך לשמאל, ימין, ערבים, יהודים, אבל המחאה בשיר כל כך מובנית, כל כך מנומקת, שלרגע אחד, באמת, תנסו רגע להתרכז שאתם קוראים את השיר, זה קורה. לשבריר שנייה, אתם בכלל לא חושבים על ימין שמאל. כי הקונפליקט שעל הפרק הוא בכלל מוסרי. וההכרעה המוסרית מובילה לשאלה מעניינת על מאפייני הזיכרון והאתוס הלאומי שלנו. ואפרופו שמאל ימין, אתם ראיתם באחד הסרטים הראשונים שהראיתי שהיא בכלל מאוד כעסה ששחררו אותו מהכלא. אין פה שמאל ימין, זה לא השאלה. ומעל הכל, השיר המחאה הזה, הוא מצליח בזהיר אנפין, בקטנה, לתקן את העוול ההיסטורי שהיה, שהיא לא הונצחה. עצם העובדה שאנחנו מדברים עליה עכשיו. ולהנציח את בלה פרוינד, בלה בליסימה, כי כמו שנאמר, מעגלית, בפתיחה ובסיום של השיר, זה סיפור איתו ראוי ילדים לחנך, זה סיפור ראוי. וזה בדיוק מה שעשינו עכשיו. זה התיקון. אני רוצה לתת לכם חומר למחשבה. אני אתן לכם עוד 103 ברקודים, אתם יכולים לשים את המסך מול הטלוויזיה ולסרוק אותם, של 3 דמויות ספרותיות של נשים, שהן נזכרות כגיבורות בתרבות המערבית. יעל המקראית, אטלנטה אמיתית מהמיתולוגיה היוונית, הציידת, והדמות הקומיקס וונדר וומן. אתם מכירים אותה לא היום בקולנוע, אבל המקור שלה זה קומיקס, זה מאוד מעניין לקרוא. תסבירו למה כל אחת מהן נתפסת כגיבורה, והאם היא ראויה או לא ראויה לטעמכם להתאפס כגיבורה. אז פה אתם יכולים לסרוק ברקוד שייתן לכם מידע על יעל אשת חבר הקני, תנסו להסביר על סמך מה שתקראו למה היא גיבורה, והאם לדעתכם היא ראויה להיות מכונה גיבורה. אטלנטה, הציידת מבואטיה, שהייתה במסע ארגונאוטים עם יאסון, דמות מאוד אהובה עליי. גם תקראו מה כתוב עליה ותגידו למה היא נחשבת לגיבורה, והאם היא ראויה לדעתכם להיות גיבורה. ואחרונה חביבה, וונדר וומן, שאני מאוד ממליצה לכם לקרוא את הסיפור עליה. הסיפור על וונדר וומן, בחלקו יותר מעניין מהסיפור של וונדר וומן, ותגידו למה היא גיבורה, והאם לדעתכם בכלל ראויה להיות גיבורה. וזהו, שמחתי מאוד להיות כאן, ואני מקווה שנתראה בפעם הבאה.